קרניבורים יקרים מעניינים, קיבלנו גריל חשמלי של חברת המגזית. היום נצלה עליו שני סטייקים של אנטריקוט. בואו נראה איך הוא עובד. טוב חברים, עכשיו ניתן את הסטייק. לא רע. יחסית למוצר שהוא לא גריל גז או פחם. לא ציפיתי, האמת, לסטייק הזה, שיצא מהמכשיר הזה. אז למי זה מיועד? מיועד לאנשים לא מהמקצוענים, לאנשים שאוהבים את הכיף בבית, לקחת את הסטייק, להדליק את זה, לחבר לחשמל, הופ, הופ, כמה דקות יש לכם סטייק מוכן, או פרגית, או שיפוד, או כל דבר אחר. זה לא מיועד לאנשים שבאמת עושים נתחים גדולים, עכשיו הולכים לארח, זה משהו יותר ביתי, יותר כיף, יותר קל, יותר פשוט. אז מה היתרונות של המכשיר הזה? שהוא ניסה בקלות לכל מקום, אפשר לפרק אותו ולהרכיב אותו בקלות, לשטוף אותו גם בקלות, אין ריח, אין אשן, כיף גדול. חסרונות? שאני הייתי שמח שיהיה מה טמפרטורה, לדעת מתי באמת להכין את הסטייק, מתי לשים אותו, אם אני מה טמפרטורה. נכון, זה לא גריל עכשיו ששווה אלפי שקלים, אבל עדיין מה טמפרטורה להגיד, זה מוכן עכשיו לשים את הסטייק, ולא לחכות באמת 10 דקות, להריח, לבדוק, זה מה שכן. סך הכל מוצר מדליק, מגניב, מיועד לאנשים שרוצים את הסטייק שלהם, ואת הפרגית, ואת כל הדברים בכמה דקות פשוטות. אז כן חברים, תודה רבה שצפיתם. עכשיו אני רוצה את התגובות שלכם, מה אתם חושבים על הגריל הזה? כאן למטה. אוהב אתכם מלא, בלילתי.